כל גבר חולם להפוך יום אחד לאדם החזק בעולם, אבל עבור הטיטנים הרעבים האלה, הם הלכו מעבר לחלום על ידי הפיכת התשוקה שלהם לממש מציאות. אם ניסיתם לפתח זמן מעט השרירים, אז אתם יודעים כמה קשה לצבור שרירים מסיביים אך איכותיים. עבור מפתחי הגוף המקצועיים האלה, נדרשות שנים של אימונים ממוקדים, תוכנית דיאטה קפדנית ומשמעת עצמית כדי לקבל את המבנה המדהים שאליו הם מכוונים. לאחר מכן, עוד כמה שנים כדי להרוס שרירים בכוח. בילינו זמן מה בחיפוש אחר מפתחי הגוף הגדולים ביותר בכל רחבי העולם כדי לאסוף רשימה זאת של 10 מפתחי הגוף המקצועיים ביותר ולהכריע בשאלה מי הוא השרירן הגדול בכל הזמנים. אז בלי יותר מדי דיבורים, בואו נתחיל. במקום העשירי, לי הני. לי הני, יליד 1959, סירב להתעלות על ידי הדור הצעיר, ועדיין אחד ממפתחי הגוף המצליחים ביותר עד היום. לי אני חולק את שיא כל הזמנים עבור רוב התארים של מר אולימפיה לצד רוני קולמן, עם 8 ניצחונות, בגובה 1.80 מטר ועם משקל של 248 קילוגרם. לי אני הוא אחד ממפתחי הגוף הגדולים בכל הזמנים. נכון עכשיו, הוא המייסד של משחקי לי הני, תחרות השופטת גם גברים וגם נשים כאחד לפי מבנה גוף, כושר, בריאות ועד כמה הם יכולים ללבוש ויקיני. במקום התשיעי, דניס וולף. דניס וולף, שזכה לכינוי הזאב הרע הגדול, נולד ב-1978 בקרזיסטן להורים גרמנים. הוא אחד ממפתחי הגוף הגדולים בעולם, בגובה של 1.80 מטר ושקל בזמן תחרות 275 קילוגרם. כשהתבגר, דניס עסק באמנויות לחימה, מה שהצית את עניין פיתוח הגוף וגם אימוני משקולות. הוא הפך למפתח גוף מקצועי ב-2005, מסגים בולטים כמו הפיכתו לאלוף ארנולד קלאסיק ב-2014, והבטחת המקום הרביעי בשלב מר אולימפיה ב-2015. במקום השמיני, ז'אן פייר פוקס. ז'אן פייר פוקס הוא מפתח גוף שוויצרי מקצועי. הוא נולד ב-1968 בשוויץ והחל את הכשרתו כשהיה עוד בן 16 בלבד. בשנת 1993 הוא נכנס לעולם פיתוח הגוף והגיע למקום הרביעי באליפות העולם לחובבים של IFBB. מאז הוא השתתף במספר תחרויות עם ניצחונות ומיקומים משתנים. ז'אן הוא 1.80 מטר ומשקלו 136 קילוגרם. והחל משנת 2020, ז'אן הפך למאמן אישי וגם עם תשוקה להצלת חתולים. ובמקום השביעי, רוני קולמן. רוני קולמן הוא מפתח גוף אמריקאי בן 57. הוא ידוע בכך ששחה הכי הרבה פעמים בתחרות מר אולימפיה, התואר הנחשב ביותר של שרירנים וגם מפתחי גוף. השחייה הראשונה שלו הייתה בשנת 1998, והוא זכה בסך הכל 8 פעמים בתואר. התחרות הראשונה שבה זכה הייתה בשנת 1990, שמה היה מר טקסס. רוני קולמן התחתן לראשונה בגיל 43 ובכל זאת נולדו לו שתי בנות. גובו עומד על 180 סנטימטר ומשקלו על מעל 135 קילוגרם. הוא חתם על חוזה פרסום של חברת אוספי תזונה וגם היום ממשיך להיות פופולרי. ואם הוא מעניין אתכם, יש עליו תחקיר ממש מגניב בנטפליקס ואני אישית ממליץ בחום. ובמקום השישי, נאסר אל-סונבטי. נאסר אל-סונבטי נולד ב-1965 בגרמניה. הוא זכה לכינוי הפרופסור בשל המשקפיים שלו ויכולת לדבר שוטף במספר שפות. נאסר החל את הקריירה שלו כמפתח גוף ב-1983 והופיע לראשונה בשלב אולימפיה ב-1994. הישגים בולטים כוללים זכייה במקום הראשון ב-1999 בארנולד קלאסיק ומקום שני בשלב מר אולימפיה ב-1997. הוא נשאר כפעיל כמפתח גוף ועד לכתו ב-2013 עקב אי ספיקת כליות. נאסר היה בגובה של 1.80 מטר ושקל עד 330 קילוגרם מחוץ לעונה ועד 290 קילוגרם במהלך תחרויות. ובמקום החמישי, גינטר שלירקם. גינטר הוא מפתח גוף מקצועי גרמני של IFBB. הוא ידוע בתור הענק העדין, שעומד על 1.80 מטר ושוקל 330 קילוגרם מחוץ לעונה ו-300 קילוגרם בעונה. יליד 1970. גינטר עוסק בפיתוח גוף תחרותי מאז 1990, והוא פרש לגמלאות ב-2006 וכיום הוא רודף יזמות עסקית אישית. אבל איזה מוזר זה שבמפתיע כל מי שבינתיים הופיע בסרטון הוא 1.80 מטר, אה? ובמקום הרביעי, ארנולד שוורצנגר. בעולם פיתוח הגוף אולי אין פה אף אחד אחר ידוע לשמצה יותר מארנולד. בגובה של 185 סנטימטר ומשקל התחרות של 253 קילוגרם, ארנולד בולט במיוחד בזכות זכייתו בתואר מר אולימפיה 7 פעמים. ארנולד, שנולד ב-1947 באוסטריה, יצר תוכן רב על פיתוח גוף ומוקיר את פסטיבל ארנולד, אירוע פיתוח גוף שני לאולימפיה. מאז הוא פרש מיותו מפתח גוף מקצועי ורדף תחומי עניין אחרים, כולל הפיכתו לכוכב קולנוע הוליוודי והפיכתו למושל קליפורניה 38. למרות פרישתו מפיתוח גוף פעיל, ארנולד שוורצנגר עדיין שומר על עצמו בכושר מצוין ואהוב על ידי מעריצים מכל רחבי העולם.
כל מה שאמרתי קודם על כל אלה שזכו בתחרויות ארנולד קלאסיק, זה על שמו בעיקרון. במקום השלישי, פול דילט. פול דילט נולד בשנת 1965. גובה 185 סנטימטר עם משקל תחרות של 285 קילוגרם. דילט השתתף בלמעלה מ-40 תחרויות עם מפתחי גוף אחרים, כולל מקום רביעי בתחרות אולימפיה של 1994. דילט התאמן 4 ימים בשבוע בסיו, כשגרת האימונים שלו שמתמקדת בעיקר בכתפיים, שרירי הירך האחורי, שרירי התאומים, חזה, ידיים והגב. בקיצור, כמעט כל שריר אפשרי. נכון עכשיו הוא איש עסקים, עובד כמנכ"ל וכבעלים של World of Beauty, Fitness and Fashion In. במקום השני, לו פרינגו. לואיס ג'וד פרינגו, הלא הוא האל הבלתי נראה, נולד ב-1951 בניו יורק. הוא זכה בשני תארים של מאן יוניברס ונחשב ליריבו הגדול ביותר של שוורצנגר, שגם יחסית זה לא בגיל. לו פרינגו ידוע כאחד ממפתחי הגוף המוכרים ביותר, בגובה של 1.96 מטר סנטימטר ו-315 קילוגרם. הוא החל את הקריירה שלו בפיתוח גוף ב-1969, והופיע בסרט יהודי בשם פומפינג איירון. אימון בניית מסת השריר שלו עטוב בתוכנית שבועית של 6 ימים המורכבת ממספר שגרות. תרגילים אלו מכוונים לחזה, לגב, לזרועות, לכתפיים ולרגליים, אשר לו פרינגו רואה במבנה הגוף החשוב ביותר בפיתוח הגוף. לו פרינגו פרש מאז משרביט מקצועי לפיתוח גוף, ועכשיו הוא מיושב בקריירת המשחק שלו, באימונים אישיים וגם בעסקים אחרים. במקום הראשון, גרג קובאץ'. עם 1.96 מטר ומשקל תחרות של 330 קילוגרם ועד למשקל של 420 קילוגרם מחוץ לעונה, גרג מר קובאץ' ללא ספק זכה במקום הראשון ברשימה שלנו. גרג קובאץ' היה ידוע בביצועיו בהישגים מדהימים, כשהכוח האדיר שלו מאפשר לו ללחוץ על ספסל 700 קילוגרם בקלות. הוא נולד ב-1968 ועסק בפיתוח גוף מקצועי משנת 1996 ועד לפרישתו ב-2005. לאחר פרישתו הוא עבר לנהל את העסקים שלו וגם לאמן ספורטאים תחרותיים עד לכתו ב-2013 מאי ספיקת לב. וזהו, זה הכל להיום, אז אם הגעתם עד לפה, תשכחו ללכת ולצפות בשאר הסרטונים שלנו, וכמובן להירשם לערוץ. תרשמו לנו למטה בתגובות מה היה המקום האהוב עליכם, מקווים עוד שנהנתם. עד כאן, טופ 10.